שלום וברכה. אנחנו בעזרת השם ובסייעתא דשמיא מתחילים לימוד הלכות עירובין. אנחנו מתחילים בעזרת השם בסימן שין ממה סעיף א', ארבע רשויות לשבת. יש בשבת ארבע רשויות שהן רשות היחיד, רשות הרבים, מקומפטור וכרמלית. צריך לדעת שמדין תורה יש לנו רק שלוש רשויות. הגמרא במסכת שבת דף צדיק וו עמוד ב' שואלת, זריקה תולדה דהוצאה היא, הזריקה זה תולדה דהוצאה, מאיפה לומדים דין הוצאה? והגמרא מביאה פסוק, הפסוק אומר, ויצב משה ויעבירו כל במחנה ויקלה העם מאבי. איפה משה נמצא? במחנה לוויה, שזה רשות הרבים. הוא מבקש מהעם להפסיק להביא. למה הוא מבקש מהעם להפסיק להביא? כי היום יום שבת. והעם כמובן צריך להביא מרשות היחיד. אם כן, כתוב פה בתורה את האיסור להוציא מרשות היחיד לרשות הרבים. הגמרא בהמשך שואלת, בסדר, למדנו פה הוצאה מרשות היחיד לרשות הרבים, אבל מאיפה לנו איסור העברה 400 ברשות הרבים? והגמרא אומרת, הלכתה גמירלה. כלומר, זוהי מסורת הלכה למשה מסיני. אם אנחנו מבינים נכון את הגמרא ואת הלימוד מהפסוק, אנחנו מבינים שבתורה בעצם יש שלוש רשויות. רשות אחת, מה שנקרא רשות היחיד, המקום שאדם גר בו. רשות שנייה, רשות הרבים. רשות שלישית, משהו לא רשות הרבים ולא רשות היחיד. ומשהו לא רשות הרבים ולא רשות היחיד, מן התורה אין בו איסור. לא הוצאה ולא העברה. דהיינו, מן התורה יש לנו שלוש רשויות. רשות הרבים, רשות היחיד ומקום פטור. כי אני מדייק מהפסוקים עכשיו. כלומר, הגמרא אומרת שהאיסור הוא ויקלה העם מאבי. כלומר, אל תביאו מהבתים שלכם. הרי איפה נמצאים הכלי כסף וכלי זהב כל איש אשר נמצא איתו, כל כלי המשכן, זה נמצא בבתים, זה לא נמצא ברחוב. כן? אם כן, האיסור הוא להביא מהבתים לרשות הרבים. אבל משהו לא בתים ולא רשות הרבים, מה הוא? אז טוב, לא התייחסה לזה. למה? חייב להיות שיש משהו בין לזה? תראה, כך הבינו חז"ל את הדברים. הרי גם הפסוק ויקלה העם מאבי, למרות שהגמרא מעריכה כדי להגיד שזה מחויב, כתוב העברה, העברה, אם כן זה כמו ביום כיפור, זה יום איסור וכו', ברור שזה לא הפשט הפשוט של המקרא. לכן גם הרמב״ם כשהוא מביא את זה בפרק י"ב מלכות שבת, הוא אומר, חכמים הביאו לזה ראיה וסמך. זה לא בדיוק הפשט של המקרא, אלא כמו שכתוב בגמרא בעירובין בפרק ראשון, כן? חציצין, מחיצין ושיעורין, הלכה למשה מסיני. מה זה מחיצין? כל דיני המחיצה, כל דיני הרשויות, הכל זה הלכה למשה מסיני. שיש רשות הרבים, הרשות היחיד למשל, זה 4x4 בגובה 10, איפה זה כתוב במקרא? לא כתוב במקרא. זה הלכה למשה מסיני, כך נמסר לרבותינו ממשה מסיני. אני רק אומר שהיות ובמקרא מצינו רשות הרבים ורשות היחיד, ובמקרא לא מצינו התייחסות למשהו לא רשות הרבים ולא רשות היחיד, אנחנו רואים פה את המקור של חז"ל לומר בעצם שמן התורה יש לנו רשות הרבים ורשות היחיד ומקום פטור. עכשיו, מה זה נקרא רשות הרבים? יש לנו הגדרה. מה זה נקרא רשות היחיד? יש לנו הגדרה. משהו לא זה ולא זה, מה הדין שלו? בעצם מן התורה מותר לטלטל בו ומותר להעביר אליו מהרשויות האחרים, הרשות האחרות, מהרשויות האחרות. בסדר? אבל חכמים אמרו לחלק, שאם מדובר ברשות שהיא דומה קצת לרשות הרבים, בגלל שאין לה מחיצות, אז נותנים למקום הזה דינים לחומרה של רשות הרבים ורשות היחיד. והמקום הזה, שהוא דומה למקצת לרשות הרבים,
והוא דומה למקצת לרשות היחיד, הוא נקרא קרמלית. הוא דומה למקצת לרשות הרבים, כי המקום אין לו מחיצות, כמו שרשות הרבים אין לו מחיצות. והוא דומה לרשות היחיד, כי הרבים לא בוקעים בו, כמו שברשות היחיד אין הרבים בוקעים. לכן, בקרמלית, דהיינו מקום שהוא באמת דומה קצת לרשות הרבים לרשות היחיד, חכמים יחמירו. ונתנו דינים גם של רשות הרבים, גם רשות היחיד. אמרו אסור לטלטל בו 400, כמו רשות הרבים. אסור להעביר אליו מרשות הרבים, כאילו זה רשות היחיד. מקום שהוא לא דומה בכלל, לא לרשות הרבים ולא לרשות היחיד, השאירו אותו הדין תורה, שיהיה מותר להוציא אליו ולקחת ממנו, וזה מקום פטור. בסדר? אם כן, שלוש רשויות שהן ארבע. הירושלמי מגדיר את המילה קרמלית כקרמל, דהיינו, בשל ולא בשל. חצי רשות הרבים, חצי רשות היחיד. הרמב״ם מביא מקור אחר, הוא אומר, בפירוש המשנה, הוא כותב שקרמלית זה כמו ארמלוטה. ארמלוטה זה אלמנה, הכוונה, לא רווקה ולא נשואה, כן? אלמנה. בסדר? אבל הרעיון הוא אחד. הכוונה רשות ביניים, וחכמים החמירו לתת לדינים הן של רשות הרבים והן של רשות היחיד. זה סעיף א', הוא בעצם סעיף פתיחה לסימן. עכשיו, בעזרת השם, מסעיף ב' עד סעיף ו', אנחנו עוסקים בהגדרת רשות היחיד. איזה הוא סעיף ב'? איזהו רשות היחיד? מקום המוקף מחיצות גבוהות 10 טפחים, ויש בו 4 טפחים על 4 טפחים או יותר, וכן חריץ וכו'. הגמרא בשבת דף וב, כשהיא מביאה 4 רשויות לשבת, אז היא שואלת אותה ברייתא, איזהו רשות היחיד גמורה? והגמרא אומרת, מקום שיש בו 4 טפחים על 4 טפחים בגובה 10, או חריץ שיש בו 4 טפחים על 4 טפחים בעומק 10, הרי זו רשות היחיד גמורה. מה המקור מן התורה? אמרנו, שיעורין חציצין מחיצין, הלכה למשה. אין מקור מן התורה. מסיני. זה יש מקור מן התורה, משה מסיני. כן, זה ה... זאת אומרת, אין מקור בפסוקים, אבל יש לנו מסורת מהלכה למשה מסיני. בסדר? עכשיו, הגמרא שואלת, מה זאת אומרת רשות היחיד גמורה? מה זה רשות היחיד גמורה? מה יש רשות היחיד שהיא לא גמורה? הגמרא אומרת, נגיד לך, זה להוציא מדעתו של רבי יהודה. רבי יהודה אמר, שאם יש לנו בן אדם, יש לו שני בתים משני צידי רשות הרבים, והוא שם לחי בתחילת הרחוב, לפני הבית, נגיד יש לו שני בתים משני צידי רשות הרבים, הוא שם לחי מכאן ולחי מכאן, או קורה מכאן וקורה מכאן. לחי, הכוונה, עמוד עץ עומד. קורה, הכוונה, עמוד עץ שוכב. הרעיון, לכאורה, ואנחנו נראה שזה רק לכאורה, שהלחי והקורה מסמנים את הסוף של הרשות. באופן בסיסי, מצינו את המושג של לחי וקורה, תחילת מסכת עירובין במבוי. כלומר, מבוי, זה מקום שהוא משמש כמה חצרות. דרכם של רבותינו, של אבותינו, עד לא מזמן דרך אגב, אתם יכולים למצוא עדיין חצרות כאלה בירושלים, בימי השערים וכדומה, שבעצם שתיים, שלושה בתים נמצאים באיזשהו חצר. הבתים הם של חדר אחד, והחדר בעצם משמש לשינה. בחצר עושים שם את התשמישים, עושים את הכביזה, הרבה פעמים אוכלים שם, כן, חיים שם. החצר משמש בתור סלון בעצם, והבית משמש בתור חדר שינה. ויש שתיים ושלוש בתים בחצר, והחצר היא סגורה בארבע מחיצות, עם דלת אפילו. החצר פונה למבוי, ובעצם כמה חצרות פונות למבוי. המבוי הוא בעצם מקום שיש בו שלוש מחיצות בצורה של חץ, והחצרות פונות לכל הרגליים ולגג של החץ. המקום הפתוח, לאן הוא פונה? לרשות הרבים. דעקה, במבוי נמצאים די ארבע אנשים.
יש לנו כמה חצרות עם כמה אנשים וכולם בוקעים במבוי. אז מצד האמת המבוי לכאורה יש פה שלוש מחיצות, ואז נצטרך לדון מה דינו מדאורייתא. אבל לכל פנים אנשים בוקעים בו ויש רבים. באו חכמים ואמרו, המקום הזה הוא מסוכן, הוא דומה לרשות הרבים והוא לא באמת דומה לרשות הרבים כפי שנראה, ולכן צריכים לעשות איזשהו היכר כדי שאנשים ישימו לב, רגע, עד עכשיו היית במבוי, עכשיו אתה עובר לרשות הרבים. אז איזה היכר עשו? אמרו, נשים עמוד בכניסת המבוי, זה נקרא לחי, או נשים קורה, דיינו, עמוד שוכב בכניסת המבוי, זה נקרא קורה. על ידי זה, אנשים ישימו לב שקרה פה משהו. זה תחילת מסכת עירובין. נחזור לענייננו. רבי יהודה בא וחידש עוד משהו. רבי יהודה אומר, תשמע, לא צריך מבוי. דיינו, שלוש מחיצות. אני אגיד לך אפילו רחוב שהיא מופלשת. כלומר, היא פתוחה משני הצדדים. ולבן אדם יש לו בית מול בית שהם שלו, רשות היחיד. הוא יכול לשים לחי לפני הבתים שלו ואחרי הבתים שלו, או קורה לפני הבתים ואחרי הבתים, ובעצם הוא סוגר לעצמו שתי מחיצות ושתי קורות, או שתי מחיצות ושני לחיי. אומר רבי יהודה, זה מועיל. זה מועיל. אמרו חכמים, אין מערבין רשות הרבים בכך. כלומר, אמרו חכמים, הדבר הזה הוא לא מועיל. הוא לא מועיל. מדוע הוא לא מועיל? אז מוכח שחכמים סוברים ששתי מחיצות זה כשלעצמם, זה לא נחשב רשות היחיד מדאורייתא. רבי יהודה סובר שבאופן עקרוני שתי מחיצות זה נחשב רשות היחיד דאורייתא. חכמים אמרו לו, לכן היות וחכמים אמרו לו, הם אמרו מצד שני, אם תשים שתי לחיים או שתי קורות אפשר להחזיר את זה לדין תורה. אבל חכמים אומרים, תשמע, הדבר הזה הוא רשות הרבים, הוא לא רשות היחיד מן התורה, ולכן זה לא מועיל שתשים לחיים או קורותיים. כן. כי נכון, לחי נחשבת מחיצה. עוד שנייה נראה. אתה שואל שאלה מצוינת? לכן אמרתי, בינתיים הלכתי על הכיוון של היכר, כדי לא להיכנס בדיוק לשאלה הזאת. בסדר? אבל רבי יהודה אומר את הדברים גם בשתי קורות. נכון? אם כן, זה לא בגלל שמחיצה. זה בגלל ששתי מחיצות זה רשות הרבים דאורייתא. זה מפורש בגמרא עם עירובין בכמה מקומות בכל מקרה. טוב, זה דעתו של רבי יהודה. בעצם כשאמרנו רשות היחיד גמורה, זה להוציא מדעתו של רבי יהודה. אז אם כן, אז רגע שנייה. אז מוכח ששתי מחיצות זה לא מועיל. מה הדין? בשלוש מחיצות. מה הדין בשלוש מחיצות? אז בזה אנחנו מצינו מחלוקת בין הראשונים. ולפני שניכנס למחלוקת הראשונים, אנחנו נביא את הגמרות. יש בהקשר הזה שלוש סוגיות שצריך לדון בהן. סוגיה ראשונה, גמרה בשבת דף י' א' עמוד ב', הגמרה שמה מביאה מחלוקת בין בית שמאי ובין בית הלל, והגמרה אומרת את הלשון הבא. נגיד ככה, זה גמרא בעירובין, דף י"א עמוד ב', קודם כל נזכיר את המשנה. המשנה שמה אומרת שבית שמאי אומרים לחי וקורה, ובית הלל אומרים או לחי או קורה. דהיינו במבוי, בית שמאי אומרים צריך גם לחי וגם קורה. שניהם. ובית הלל אומרים או לחי או קורה. הגמרא אומרת, לכאורה, מה אנחנו רואים מפה? לכאורה, אנחנו מדברים על מבוי שהוא מבוי סתום. מה זה מבוי סתום? היינו שלוש מחיצות, הוא סתום. אתה יכול להיכנס אליו, אבל הוא מבוי, כמו שאומרים היום, מבוי סתום, כן? כלומר, בסוף זה נגמר בשלוש מחיצות, כן? ובית שמאי אומרים, אני צריך לחי וקורה בכניסה. אומרים חכמים, אומרת הגמרא, למה הוא צריך שלוש, למה הוא צריך לחי וקורה? כי בית שמאי הוא סובר שצריך ארבע מחיצות מן התורה. ולכן הוא מצריך גם לחי וגם קורה, כדי שתהיה מחיצה רביעית. כי על ידי לחי וקורה בעצם בכניסה, זה יוצר לי מחיצה רביעית.
הגמרא אומרת לא. לא. לזרוק משלוש ודמחייב, לטלטל עדי כארבע. דהיינו, באמת מדאורייתא. אם אני זורק מרשות הרבים לאותו המבוא שיש בו שלוש מחיצות, חייב מן התורה, כי בעצם מה עשיתי? הוצאתי מרשות הרבים לרשות היחיד. הכנסתי. מרשות הרבים לרשות היחיד. אבל עדיין יש בזה איסור דרבנן. איזה איסור? לטלטל בתוך 400. כדי להתיר את הטלטול, דהיינו לומר שזה רשות היחיד גם לכולה, אני אצייר בשביל זה 4 מחיצות. אז למה עשו ככה? למה עשו את זה ש... למה עשו לחומרה ולא לכולה? זה בדיוק זה גזרות חכמים. שחכמים באים ומחמירים לומר לך, המקום הזה הוא דומה לרשות הרבים והוא לא דומה לרשות הרבים. אני צריך לייצר... אני עושה גזרה כדי שלא יבואו להתבלבל, כן? ולכן מה אני גוזר? אני גוזר רק לחומרה. כן? אני גוזר לחומרה. בעצם בהתחלה מה הם גוזרים? הרי מדין תורה יש שלוש מחיצות, זה רשות היחיד. לכן מדין תורה אסור לזרוק מרשות הרבים לאותו מבוי, ומותר לטלטל 400. אבל חכמים באו ואמרו, אנחנו אוסרים לטלטל 400. אם אתה עושה מחיצה חיבית, ואז זה ברור לך שאתה נמצא ברשות היחיד, אתה לא תבוא להתבלבל, מוציא מהמבוי לרשות הרבים, אז אני אתיר לך את הטלטול ב-400. הכל פנים, הגרסה שבפנינו היא כמו שאמרתי, שלוש לזרוק לחייב, ארבע לטלטל. עכשיו אם אני אומר חייב, מה זה אומר? שיש בזה איסור תורה. זה גרסת רש"י ותוספות בסוגיה. אבל אם תעיינו בגרסת רך בסוגיה, אתם תראו שרך גורס שלוש לאסור. הוא לא גורס לחייב, הוא גורס רק לאסור. זה סוגיה אחת בעירובין דף י"א עמוד ב'. סוגיה שנייה, עירובין דף י"ב עמוד א'. הגמרא שמה אומרת את הדבר הבא. אם יש לנו מבוי שלא נשתתפו בו, כלומר לא עשו בו שיתוף מבואות, כמו שיש לנו מושג של עירוב חצרות, דהיינו שכל בעלי הבתים שמים איזה אוכל משותף כדי בעצם לומר שלכולם יש רשות אחת, יש לנו מושג של שיתוף מבואות, דהיינו כל החצרות שמים אוכל משותף במבוי, זה נקרא שיתוף מבואות. אומר רב יהודה, מבוי שלא נשתתפו בו, כלומר לא עשו בו את השיתוף מבואות. איך שירו בלחי? אם עשו לחי, אז זורק לתוכו חייב. הכשירו בקורה, לא עשו לחי אלא קורה, אז זורק לתוכו פטור. הגמרא אומרת, מה ההבדל בין הלחי לבין הקורה? ופה אני נכנס לדברים שלך. אומרת הגמרא, לחי משום מחיצה, קורה משום היכר. דיינו, מן התורה לחי יכול לשמש כמחיצה. הדבר הזה הוא עומד, הוא בעצם מייצר לי איזשהו תחילת דופן רביעית, הוא משמש מן התורה כסגירת דופן. אבל הקורה אינה משמשת מן התורה כמחיצה, היא משמשת רק כהיכר שחכמים יצריכו אותו במבוי. לכן, אם אני מוסיף לחי, אז בעצם יצרתי רשות היחיד מן התורה ואסור לזרוק מרשות הרבים לאותו המבוי. אם שמתי קורה, באמת הדבר הזה מהו מן התורה? הוא לא רשות היחיד, וזורק לתוכו פטור. הגמרא שואלת, מה זה משנה לעניין זה נשתתפו לא נשתתפו? הרי ודאי שדין שיתוף מבואות הוא דין דרבנן. ואז הגמרא אומרת את הדבר הבא. במבוי שאינו ראוי לשיתוף. כך גיסת רש"י ותוספות. מבוי שאינו ראוי לשיתוף, דהיינו מבוי שלא שייך בו לעשות שיתוף מבואות, דהיינו מבוי מפולש. מבוי שיש בו רק
שתי מחיצות. מבוי שיש בו שתי מחיצות, הכשירו בלחי. הכשירו בלחי. חייב, אז זורק לתוכו חייב. הכשירו בקורה, אז זורק לתוכו פטור. זה גרסת רש"י ותוספות. גרסת רך, במקום, מבוי הראוי לשיתוף מבואות. דהיינו, הוא מדבר על מבוי סתום. הכשירו בלחי חייב, הכשירו בקורה, אז זורק לתוכו פטור. זאת הסוגיה השנייה. סוגיה השלישית, משנה, בעירובין דף צדיק ד' עמוד א'. המשנה מביאה מחלוקת בין חכמים ורבי אליעזר. חכמים אומרים, המשנה עוסקת בנושא הבא, חצר שנפרצה לרשות הרבים. חצר שנפרצה מרשות הרבים. אז זורק מרשות הרבים לתוכה ומתוכה לרשות הרבים. רבי אליעזר אומר, חייב. וכך אומרים, חכמים אומרים, פטור, אינה אלא ככרמלית. אינה אלא ככרמלית. זה המשנה בעירובין דף צדיק ד'. טוב, עכשיו שראינו את השלוש, את הסוגיות האלה, אנחנו נראה איך הראשונים הבינו את הסוגיות ומה נפקמינה לדינה בין השיטות. הרמב״ם נקט ששלוש מחיצות זה לא, אין זה רשות היחיד מן התורה. שלוש מחיצות לבדן, אין זה רשות היחיד מן התורה. המקור הגדול לשיטתו זה המשנה בדף צדיק דלת. הרי מה הפשט המשנה? חצר שנפרצה לרשות הרבים, חכמים אומרים, מי שזורק מתוכה החוצה או מחוץ לפנים, פטור, אין זה אלא כרמלית. מה זה חצר שנפרצה לרשות הרבים? סתם חצר, כמה מחיצות יש לה? ארבע. נפרצה לרשות הרבים, הכוונה שהמחיצה הרביעית נפלה. אם כן, כמה מחיצות נשארו לה עכשיו? שלוש. כתוב פה מפורש שלחכמים, שהלכה כמותם כנגד רבי אליעזר, אז זורק מתוכה או מתוכה לחוצה, פטור, אין זה אלא ככרמלית. כלומר, מפורש במשנה ששלוש מחיצות זה דין כרמלית. הסברנו כבר שכרמלית מן התורה מה זה? זה כלום. דין, המושג כרמלית הוא מושג דרבנן. כלומר, הדינים של כרמלית זה דרבנן. כלומר, מדאורייתא, אין זה רשות היחיד בכלל. פשט משנה. טוב. דעקה, לכאורה, יש לנו שתי סוגיות עומדות כנגד הרמב״ם. בדף י' א' עמוד ב', כשהגמרא בעירובין אמרה, בדיון בבית שמאי, ששלוש מחיצות הזורק לתוכן חייב. משמע, ששלוש מחיצות זה דאורייתא. כי אם אתה זורק לתוכן חייב, אם כן שלוש מחיצות זה דאורייתא. אומר, אומר, אז מה היישוב לדבר הזה? מה היישוב לדבר הזה? היישוב הוא פשוט. הרמב״ם סובר כמו מי? כמו ערך. הוא גורס כמו רבנו חננאל, ואין זה מפתיע. כידוע, רבנו חננאל היה הבן של רבנו חושיאל, היה בקרואן, בתוניס, כן? ובאותו בית מדרש של רבנו חננאל ורבנו חושיאל אביו, למד לאחר מכן ארי מיגש, כן? עריף, ארי מיגש, ובסופו של דבר הרמב״ם ינק את הגרסאות שלו ואת דרכי הלימוד שלו באותו בית מדרש של רבנו חננאל וארי מיגש וכו'. ולכן אין פלא בכלל שהרמב״ם אוחז בגרסת רבנו חננאל, כמו בהרבה מקומות. ולפי גרסת רבנו חננאל, מה כתוב בגמרא? לא כתוב שלוש מחיצות חייב, כתוב שלוש מחיצות אסור. כלומר זה דין דה רבנן. עוד קשה, מהגמרא בדף י"ב, שמה כתוב שלוש מחיצות, שמה כתוב מבוי שכשירו בלחי חייב, בקורה פטור. משמע, ומה הגרסה בפנינו? מבוי שאינו ראוי לשיתוף, דיינו מבוי מפולש. אם כן, כתוב ששתי מחיצות ולחי זה דאורייתא. אם כן, ודאי ששלוש מחיצות זה דאורייתא. מה יעשה הרמב״ם עם הגמרא הזאת? פשוט מאוד. הרמב״ם גורס כמו רך. ולפי רך,
הגרסה בגמרא היא מבוי הראוי לשיתוף, דהיינו מבוי מפולש. ועד רבה, פה מקור מפורש בגמרא, ששלוש מחיצות זה לא דאורייתא, אלא אם כן אתה מוסיף לחי, ואז זה ארבע מחיצות וזה דאורייתא, אבל אם אתה מוסיף השלוש מחיצות קורה, אז זה לא דאורייתא, אלא כרמלית דה רבנן. זה שיטת מבוי סתום, מבוי סתום, שאתה מוסיף לו לחי, אז זה יוצא ארבע, זה סליחה. ולפי גרסת רח, הסוגיה עוסקת במבוי סתום. בסדר? אם כן, הדברים של הרמב״ם הם פשוטים או ברורים, כן? הוא פשוט גורס בכל הסוגיות כמו רח, והוא נסמך פשט משנה בדף צדיק דלת. ולכן לרמב״ם, שלוש מחיצות זה לא דאורייתא. אם אתה מוסיף קורה, אם אתה מוסיף, סליחה, לחי, זה ארבע מחיצות דאורייתא. אתה לא מוסיף לחי, זה דרבנן. עכשיו, שימו לב, יש בזה, טוב, בסדר? זה דרבנן. שימו לב, לפי הרמב״ם מה יוצא? יוצא שכשאני מכשיר מבוי בקורה, מה הדין באמת? מדאורייתא באמת זה לא דרבנן, זה לא רשות היחיד. זה באמת דין כרמלית. אבל חכמים אמרו, אם עשית קורה, את הכרמלית הזאת אני מתיר לך. בסדר? את הכרמלית הזאת אני מתיר לך. אם אתה מוסיף לחי, אז בכלל מדאורייתא אתה כבר ברשות היחיד. זה דעתו של הרמב״ם. מקצת הדברים מבוארים בכסף, סליחה, לא בכסף, במגיד משנה, כן? בפרק י"ז הלכה י"ט, הלכה ט', סליחה, מלכות שבת, אבל הוא לא הביא את הגרסה של רח. בדף י"ב, זה, תראו את זה לבד. טוב, עכשיו, זה דברי הרמב״ם. הרשב"א, ואיתו רוב הראשונים, הם גורסים אחרת. אצלם הם גורסים בדף י"א עמוד ב' כמו הגרסה שבפנינו, בדף י"ב עמוד א' כמו הגרסה שבפנינו, ולפי הגרסות שבפנינו מה כתוב? ששלוש מחיצות, הזורק לתוכן, חייב. עד רבה, הגמרא בדף י"ב שאומרת שבמבוי מפולש מוסיף לחי זורק חייב, מה זה מראה לך? שלחי משום מחיצה, ולחי משום מחיצה זה מועיל אפילו בשתי מחיצות, כי הלחי משמש כמחיצה רביעית, ושלוש מחיצות זה דאורייתא אוטומטית. אם כן, פשט הגרסה שבפנינו, שהיא גרסת רוב הראשונים, שלוש מחיצות זה רשות היחיד מן התורה. מה שקשה השיטה הזו, זה מה עושים במשנה בדף צדיק ד', חציר שנפרצה. לרשות הרבים, כן. עם הקורה, מאיזה דין זה מחיצה? מבוד אחית כאילו? הקורה לא משמשת כמחיצה, אמרנו. אוקיי, לא. המחיצה, הקורה משמשת כהיכר. לכל זה גמרא מפורשת. אוקיי. יש מחלוקת בין המוראים בגמרא. האם קורה משום מחיצה או קורה משום הכר. יש מחלוקת, הבעיה רבה בגמרא בעירובין, באריכות. כן? אבל להלכה, כימנן, שלחי משום מחיצה וקורה משום הכר. בסדר? זה ההלכה. הרשב"א, על סמך הסוגיה בירובין דף י' א' וירובין דף י' ב', הוא מבין ששלוש מחיצות זה דאורייתא. מה שקשה זה הגמרא במשנה, בירובין צדיק ד', חצר שנפרצה לרשות הרבים, הזורק מתוכה לרשות הרבים או מרשות הרבים לתוכה, פטור, אין זה אלא כרמלית. אז הרשב"א מביא בשם יש מפרשים, שלחלק בין שלוש מחיצות הפתוחות לרשות הרבים לשלוש מחוצות הפתוחות לכרמלית. שמה שאנחנו אומרים ששלוש מחיצות דאורייתא, זה אם זה פתוח לרשות הרבים. אבל אם שלוש מחיצות, סליחה, אם זה פתוח דאורייתא, אם זה פתוח לכרמלית. אבל אם זה פתוח לרשות הרבים, זה כרמלית. אבל הרשב"א לא אוהב את הפירוש הזה, הוא אומר איפה, אין לזה מקור וגם אין לזה סברה, לא ברור.
לכן הוא הולך על פירוש יותר דחוק בלשון, אבל יותר מסתבר, וזה פירוש התוספות בסוגיה, בדף צדיק ד', שתוספות אומר שחצר שנפרצה לרשות הרבים, הכוונה חצר שנפלו כל המחיצות. אם נפלו כל המחיצות, אז ברור שזה קרמלית. כן, מחיצות. כן? הרשב"א בעצמו מודה שהפירוש הזה הוא קצת... מה החידוש? מה? מה החידוש? מה חשבנו ש... לא, כי המקום הזה היה חצר, אז עכשיו הוא קרמלית. אתה שואל מה החידוש לרבי אליעזר? בסדר, לרבי אליעזר יש פה שיטה מיוחדת. הנה הכי נמי. זה דם דוחק בלשון של המשנה. כי חצר שנפרצה, משמע שיש פה פרצה בחצר, לא משמע שהחצר נחרבה. בסדר? אבל מכוח הדוחק של הגרסה, בדף י' א' ובדף י' ב', הרשב"א אומר, חייבים להסביר ככה את המשנה. וכך הוא נוקט להלכה רשב"א. כך באמת דעת רוב הראשונים בעצם, ששלוש מחיצות זה מן התורה. טוב. רשב"א, עירובין דף צדיק ד'. לכאורה זה נראה... יש פה שתי מקורות, שתי, זה ספק הגרסה. זה מקור אחד שהוא ודאי. אתה מצדד בדעת הרמב״ם. בסדר. כן, אבל צריך להבין שהראשונים שהייתה להם, לא, הראשונים לא ראו את גרסת רך. הראשונים לא ראו את גרסת הרך. כן, ולכן הם... אפשר להגיד שאם הם היו רואים... יכול להיות שהם היו יודעים שיש פה שאלה של גרסאות, אבל לא ראו. נגיד משנה מביא את הרך על דף י' א', אבל על דף י' ב' הוא לא ראה את הרך. מבין? אז הראשונים לא ראו את הגרסה של הרך. מבחינתם זה גמרא מפורשת, כאילו הם מתקשים ברמב"ם, איך הוא מסתדר עם הגמרות האלה? זה נסתכל, פשט גמרא, פעמיים פשט גמרא. כן? אז בסדר, אז נדחק במשנה, כי יש לנו פשט גמרא מפורש, שלוש מחיצות דאורייתא. כי במשנה לא כתוב שלוש מחיצות דאורייתא, לא כתוב כלום, אבל בגמרא כתוב שלוש מחיצות דאורייתא, מה נעשה עם זה? כן? אז אם אין לך רך, אתה אומר כמו רוב הראשונים. אין, איך אומרים, אין משחקים. עכשיו, כן. אבל אם אמרנו מקודם שכל הדינים של הרשויות זה הלכה למשה מסיני. כן. למה הגמרא אחר לא אומרת, כך וכך מחיצות, הלכה למשה מסיני? כאילו, למה נשאירה הכל כזה? אין לנו, בגמרא אנחנו רואים שיש פה כמה דעות. מה, כמה מחיצות צריך? אז או ש... טוב, אתה יודע, יש מחלוקת, יש שאלה כללית, כן? האם ייתכנו מחלוקות בהלכה למשה מסיני? אז או שיש מחלוקת בהלכה למשה מסיני, ומצאנו כדברים האלה, כמו שכתב החוות יאיר, או שנאמר שהפרט הזה לא נמסר הלכה למשה מסיני, ונחלקו בו התנאים והמוראים. בסדר? על כל פנים, כולם מסכימים שכדי לטלטל, כן, לא מספיק שלוש מחיצות. צריך שלוש מחיצות ולחי, קורה וכדומה. כן? רק השאלה היא מה הדין תורה. כלומר, נפקא מינה בזה, מה הדין של מי שזורק? או נפקא מינה בזה, למשל, האם אני יכול לומר לגוי לזרוק? האם זה יהיה שבות דשבות? במקום מצווה מותר? או לא, זה שבות אחד שבמקום מצווה אסור. בסדר? אז זה מחלוקת בין הראשונים. כמו שאמרנו, רוב הראשונים סוברים בזה כמו הרשב"א. על כל פנים צריך לדעת שדווקא בדברים שבמחלוקת הגרסאות אנחנו נוטים להחמיר. כי גרסאות זה לא דבר שאתה לא יכול להכריע. כלומר, אדרבה, אם יש הרבה ראשונים שאצלם הגרסה היא שלוש מחיצות דאורייתא, וזה הגרסה שלהם, מה תעשה נגד זה? הרי להגיד שהספרים שלהם משובשים זה קשה. יש פה שתי גרסאות, אז מי משובש? אי אפשר לדעת. בסדר? טוב. אתה לא נדע להגיד שגרסת הגיונית היא יותר קדומה ויותר מקורית. אין דבר כזה, אני אסביר. אתה שואל גרסת הגיונים, כאילו הראשונים האחרים לא ינקו מהגיונים. הרי כל הראשונים כולם ינקו מהגיונים. אלא גם תורת הגיונים התפצלה, וגם אצל הגיונים היו מחלוקות. כשאנחנו אומרים הגאונים, נותנים לחשוב שאילו הגאונים, וכאילו כל הגאונים זה דבר אחד. זה לא נכון. בגאונים הרבה פעמים יש מחלוקות. היו ישיבות. ראשי ישיבות שונים, סורה ופומפדיטה ונהרדיה וכו', עמדו בראשם גאונים. וכל אחד הייתה שיטה משלו. עכשיו, גם גאוני ספרד וגם גאוני אשכנז לדורותיהם, כן, הם ינקו מתורת הגאונים.
יש אגדה מפורסמת שמדברת על שלושת השבועים, כן? שיצאו שלושה שבועים בעצם מישיבות הגאונים ונשבו, כאילו יצאו שלושה חכמים ונשבו ופדו אותם במקומות שונים. אחד מהם היה רבנו חושיאל שהוא הגיע לצפון אפריקה, אבל אחרים לאן הגיעו? לאשכנז. כלומר, למעשה בעצם, כולם ינקו מהן גאונים, אלא, זה כמו המבדיל, כן? אבל זה אותו רעיון, כן? תלמידי הרב צבי יהודה קוק. כמה שיטות זה יוצא, כן? זה יוצא הרבה, כי בעצם כל תלמיד הוא לומד את תורת רבו והוא מובין וכו'. לכן, זה לא משהו אחיד, כן? קרסת הגאון. טוב, על כל פנים, אז זה נושא אחד, כן. אם אני עושה שלוש מחיצות בלי לחי, פה... שלוש מחיצות בלי לחי, לכל השיטות זה לא מועיל. זה נקרא... לכל השיטות זה לא מועיל לעניין היתר טלטול 400. אפילו אם זה פה ברחוב, אני עושה שלוש מחיצות, ואסור לטלטל בפנים. אסור לטלטל בפנים, נכון. כן, עכשיו זה... בוא נגיד ככה גם, זה לא רק שאסור לטלטל בפנים, גם לטלטל בפנים מדי רבנן, זה לא פשוט לעשות רק על ידי לחי וקורה. כי יש הבדל בין חצר לבין מבוא, יש הבדלים. חצר צריך פס ארבע טפחים, או רוב מחיצה, מבוא מספיק לו לחי או קורה. יש הרבה דינים שמבוארים בריחות במסכת עירובין, וגם בשולחן ערוך בסימן שנסמר ג', כן? אבל זה ה... אם אנחנו שואלים בדין תורה, שלוש מחיצות זה המחלוקת, מדי רבנן זה לא מספיק, לכל השיטות. כן? לכן המשנה אמרה, הברייתא אמרה, איזוהי רשות היחיד גמורה, מה זה גמורה? שאתה יכול לטלטל בה בלי שאלות. מה זה? ארבע מחיצות גמורות. יש לך ארבע מחיצות גמורות? זה רשות היחיד גמור, על זה אתה יכול לטלטל חופשי. טוב, זה לגבי מספר ה... מחיצות. עכשיו, המגן אברהם פה מביא כמה אופנים חשובים לעניין מחיצות, כן? לעניין מחיצות. הוא מביא דבר ראשון, את הדין של דיו מדין. דיו מדין, הכוונה היא כזאת. אם אנחנו מדברים על באר, הרי בזמנם, שלא כמו בזמננו, היו שותים מים מהבאר. עכשיו, הבאר, בדרך כלל, יש לו 4 על 4 בעומק 10. במילים אחרות, סתם באר או רשות היחיד. והנה היהודי שלנו באמצע יום קיץ חם, כן? הוא רוצה לשתות, עוד מעט הוא הולך להתעלף. מים, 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 מים. איפה אתה עומד אדוני? ברשות הרבים. איך נביא לך מים? הרי לשאוב מים זה בעצם להוציא מים מרשות היחיד לרשות הרבים. אז מה עושים? אנחנו מוצאים במשנה בעירובין, שעשו תקנה מיוחדת, זה לעשות דיו מדין. דיו מדין הכוונה, אני לוקח שתי מחיצות של אמה ואמה, וזה נקרא דיו מד, ואני עושה ארבע מחיצות כאלה בארבע זוויות. ארבע מחיצות, כלומר זה יוצא לי בעצם שמונה אמות. כן? שמונה אמות, אבל בין דיו מד לדיו מד יש פה מרווח גדול. ובעצם אני מקיף את הבור על ידי ארבע דיו מדין. דיו זה מלשון שתיים, כן? אני מקיף את הבור על ידי ארבע דיו מדין, ובעצם מה יצרתי מסביב לבור? רשות היחיד. היהודי שלנו בא, עומד ליד הבור כמו בן אדם, מוצאים לו את המים, והוא מרווה את צמאונו. יפה. הדבר הזה, אומר מגן אברהם, שלא, זה ברור שהדבר הזה הוא מותר מן התורה, כן? כלומר, הדיו מד הוא נחשב מחיצה מן התורה. זה דבר אחד. זה גמרא בעירובין דף כף. דבר שני, אומר המגן אברהם, יסוד גדול, תל המתלקט, 10 טפחים בתוך 400, זה נחשב מחיצה. דהיינו, כשאנחנו מדברים על מחיצה, אנחנו מציירים לפנינו קיר עומד. נכון? וכשאנחנו מדברים על רשות הרבים, אנחנו מציירים לפנינו כביש שטוח. מה קורה כשיש לנו שיפוע? או יותר נכון, מתי השיפוע נחשב כבר כעומד, ומתי השיפוע נחשב כשוכב? זאת השאלה. מה הזווית בעצם של השיפוע? אומרים לנו חז"ל, אם אתה עולה 400,
סליחה, אם אתה עולה גובה של 10 טפחים במרחק של 400, כלומר אם אני מצייר משולש 400 בסיס גובה 10 טפחים, הזווית הזאת, כן? הזווית הזאת היא זווית שנחשבת כבר קשה לעלייה ואינה משמשת להילוך. זה צריך 400 מכל כיוון או שתי עמות ושתי עמות? לא הבנתי. אתה הולך 400, אתה הולך תוך כדי שהלכת 400, עכשיו אתה לא הלכת 400, כי לאן אתה הולך בעצם אתה? אתה הולך לשיפוע. אבל אם אני בעצם מצייר לעצמי שאתה בעצם עושה חור בשיפוע, אז אם אתה מודד 400 לאורך, עלית 10 טפחים. נצייר לכם את זה, אני רואה שזה... זה השיפוע. פה אתה עושה 400, פה 10 טפחים. בעצם בשיפוע כזה, מה אני אומר? אני אומר שהשיפוע הזה אינו נחשב שיפוע להליכה. אלא השיפוע הזה הוא כבר בגדר של קיר. ולכן, אם אני לוקח, אני רואה למשל הר, הר תלול, אני לא צריך להוסיף בו קיר. למה אני לא צריך להוסיף בו קיר? כי זה נחשב קיר בעצמו. כן? כידוע, אף אחד לא הולך על ההר. מטפסים על ההר, אבל לא הולכים בו. לכן זה לא נחשב מקום הליכה, זה נקרא קיר. לא, אני לא צריך, עוד פעם, אני צריך עכשיו מחיצה? אני צריך מחיצה, כן? אז אני מסתכל, מה שיש לפניי, יש פה איזה שיפוע. מה גובה השיפוע? אם השיפוע הוא בעצם חד, כן? אני יודע שזה נחשב, מבחינתי זה נחשב מחיצה בהלכה. כן. הרב, אם יש מציאות שבה השטח הולך ונהיה יותר נמוך ולא יותר גבוה. אותו דבר. ואתה הולך אבל ישר, אתה לא הולך על גובה. אם השטח הולך נמוך, אתה לא הולך ישר, אלא אם כן אתה יודע ללכת באוויר. לא, זה משהו בנוי. אבל מה זאת אומרת? כמו גשר כזה בנוי, השיפוע של הרצפה הולך להיות יותר נמוך, אבל אתה הולך ישר, כי אתה על גשר. אני נמצא בגובה של הצלחה. אז מה שאמרתי, אתה הולך באוויר. אז אם אתה הולך באוויר, אין בעיה. אבל השיפוע שפה למטה הוא קיר. ומחיצה. אתה מבין? אני לא מעניין, עכשיו, אני לא יודע עכשיו איפה לאן אתה הולך, כי זה לא מעניין אותנו. אנחנו רוצים לדעת אם יש פה מחיצה או לא. בשטח שיהיה למטה, זה כן יהיה מחיצה. בדיוק. מחיצה למטה, לא למעלה. אתם יכולים לראות דוגמה יפה. יש לנו תל המתלקט פה ביישוב, יש באזור הגבעה. אם אתם עולים לאזור הגבעה, יש שם שלושה, ארבעה אנשים שבנו בתים מחוץ לגדר היישוב. יש שם איזה הרמה ככה של אפר שטוח, אבל בעצם זה תל המתלקט שם, כי אם אתם הולכים לקצה, מה אתם תראו? שזה יורד בשיפוע גדול. שם, מצד הדין זה נחשב מחיצה. דרך אגב, כל הצד של הגבעה שעולה, מצד שמאל, מהגבעה יש הר. כן? שם, מצד הדין, לא צריך גדר. לא צריך גדר. ההר הוא בעצם הגדר. ההר הוא הגדר, זה נקרא תל המתלקט. זה גם יכול לשמש כמחיצה? זה מחיצה, מה זה יכול לשמש כמחיצה? זה מחיצה טבעית. שואלים את זה על ירושלים, כאילו, נכון? שיש ערים שמקיפים אותה, כאילו. טוב, בסדר, זה עוד... הגמרא גם שואלת את זה על כל העולם, כי לכאורה גם האוקיינוס. טוב, עכשיו... הגבעה הזאת, אז יש בתל המתלקט קיצוני באיזשהו למטה. כן. רק הצד הזה נחשב מחיצה כל השני. כן, הצד שיש בו, המקום שהשיפוע הוא כזה, זה נקרא תל המתלקט. זה צורה, ציור שני. ציור שלישי שהמגן אברהם מאיר בו, יש לנו קנה. על הקנה הזה נמצא איזה טרסקל, הכוונה איזה סל. עכשיו, למעשה הסל נמצא בגובה 10 טפחים, ובסל יש 4 על 4 טפחים. אז לכאורה יש לנו גובה 10, רוחב 4 על 4. הכל מצוין, אומר המגן אברהם, אבל דע לך, אנחנו לא נגיד פה בזה גוד אחית מחיצות. כלומר, לכאורה לטרסקל יש כשלעצמו מחיצות של 10 טפחים. אז נגיד אולי שהמחיצות של הטרסקל יורדות. זה נקרא גוד אחית. זה אחד מהלכה למשה מסיני, שאם יש לי מחיצה אני יכול להגיד גוד אחית מחיצה. אומרת הגמרא, עכשיו יש מחלוקת בגמרא בשבת דף קופה לב, האם אני אומר גוד אחית מחיצה במקרה שהגדיים בוקעים את המחיצה? דיינו, המחיצה נמצאת למעלה,
ואני רוצה לצייר בצורה דמיונית שהמחיצה יורדת. למה אני רוצה להגיד שהמחיצה יורדת? כדי להגיד שהשטח שגם מתחת לטרסקל, גם הוא נחשב לרשות היחיד. אבל בשביל להגיד את זה, מה אני צריך להגיד? שהמחיצות שנמצאות למעלה, אני מצייר בצורה דמיונית שהן יורדות למטה. דעקה, אם אני אומר את זה, יש פה בעיה. שהרי הגדיים יכולים לבקוע את המחיצה. דהיינו, המקום הזה הוא לא סגור. אז אם הוא עובר גדי, הוא יכול לעבור. מקום שהגדיים עוברים, אתה לא יכול להתייחס אליו כאל מחיצה. לכן, זה מחלוקת בגמרא, וההלכה היא שמקום שהגדיים עוברים, אנחנו לא אומרים בו גוד אחית מחיצה. לכן, אומר המגן אברהם, שאם יש לי טרסקל שנמצא על קנה ברשות הרבים, כן? בטרסקל יש 4 על 4 ברום 10, הטרסקל והמעלה זה רשות היחיד, אבל מתחת זה רשות הרבים. כך הגרסה הנכונה במגן אברהם, עיין במחצש, במחצית השקל. אמרתי, כך הגרסה הנכונה במגן אברהם, ראה מחצית השקל. במגן אברהם שלנו לא כתוב ככה, אבל זו גרסה שהיא בעייתית, כפי שיראו כל האחרונים. אבל למה? בכל המחיצות יכול לעבור גדים מתחת, לא? מה? המחיצה שיש לי יכול לעבור גדים מתחת. אתה תראה שלמשל בגמרא בירובין כתוב שאומרים גוד אחית מחיצה במים. כי במים הגדיים לא יכולים לעבור. אז הגמרא שולט מים מהדגים. טוב, עכשיו, בסדר? אז זה דיון. עכשיו, הכל פנים, זה לגבי רשות היחיד, דיברנו בעצם עכשיו על מה? כמות המחיצות וצורת המחיצות. עכשיו אנחנו עוברים לשאלה, מהו השטח של רשות היחיד? אז אמרנו מהו השטח? 4 על 4 ברום 10. כשאנחנו אומרים 4 על 4, זה כולל המחיצות או זה לא כולל המחיצות? אז השאלה הזו העסיקה את הראשונים ואת האחרונים, ואנחנו נתחיל מסוגיות הגמרא. הגמרא בשבת דף ח' מדברת על כוורת. כוורת הכוונה המקום שבו מגדלים דבורים, כן? הכוורת בדרך כלל היא עשויה בצורה של לא קונוס, צילינדר. צילינדר, זה המילה בעברית, כן? הצילינדר הכוונה משהו עגול שעולה, כן? צילינדר. עכשיו הצילינדר הזה, אומרת הגמרא, לפעמים הכוורת היא רשות היחיד. באיזה תנאי רשות היחיד, הכוורת? אם הרוחב של הצילינדר הוא 6. 6 טפחים, רוחב צילינדר, זה בסדר. הראשונים, אז היא גמרא, גמרא אחת. גמרא שנייה, גמרא בירובין דף ע"ח, הגמרא אומרת שהבור והחוליה שלו הם מצטרפים. הבור והחוליה. כלומר, לכאורה, החוליה הכוונה, החלק הבנוי שמסביב לבור. בור הכוונה, חפירה, חור, כן? ויש את החוליה הכוונה, מה שמסביב. אז הבור והחפירה מצטרפים. אומרת הגמרא, למה? כי אני יכול להניח על הבור ועל החפירה איזה דף. כן? טוב. זה גמרא בעירובין דף ע"ח. ועכשיו ניגש לראשונים. רבנו חננאל, הוא כתב על הגמרא בשבת דף ח' בסיפור הזה של הכוורת. למה כתוב 6 טפחים? לא הגיוני, למה כתוב 6 טפחים? הרי מי שמכיר הנדסה חזלית יודע שעל כל אמה במרובע, כמה יש לי אמה באלכסון? אמה ותחי חומשה. הגמרא מפורסמת בסוכה, נכון? אם כן, אז אם על אמה במרובע יש לי אמה, אמה ותחי חומשה באלכסון, אתם יודעים שזה בקירוב, כן? כי מבחינה מתמטית זה לא, זה לא פאי. אנחנו מחשבים את הריבוע A, נכון? אם נגיד שזה A, הצלע זה A, אז זה A כפול שורש 2. האלכסון זה הצלע כפול שורש 2. שורש 2 זה 1.412. טוב, על כל פנים, אז זה אמה ותחי חומשה, כי אמה ותחי חומשה זה 1.4 בעצם. בסדר? אז זה קירוב. על כל פנים, אם אני אומר 400 צלע, אז כמה יש לי באלכסון? 5.6. 5.6, יפה, דהיינו 5 ו-3 חומשים. ולא 6. כן? 5 ו-3 חומשים.
עכשיו נמצא שבקונוס, סליחה, שבצילינדר שהרוחב שלו הוא 6, אני יכול להכניס מרובה של 4 על 4, שהרי הרוחב של העיגול הוא בעצם האלכסון של המרובה שנמצא בתוך אותו עיגול. האם זה ברור לכולם? לא לכולם, אני רואה. אז אני רק אצייר את זה כדי שיהיה ברור. זהו, זה היסוד. בעצם הרוחב של העיגול, נכון? זה בעצם האלכסון של המרובה שנמצא בתוך העיגול. לכן אם הרוחב הוא 6, רוחב העיגול הוא 6, אז בעצם כמה יש לי באלכסון? 6. 4. אבל זה מה שלכאורה כתוב בגמרא. אלא שמה? שואל רבנו חננאל, סליחה, זה לא נכון מבחינה מתמטית. אני לא מדבר מתמטית תורה, אני מדבר מבחינת מתמטיקה של הגמרא. כי זה אמור להיות 500.6, 503 חומשים. אומר רבנו חננאל, חכמינו היו מדויקים. אלא מה? השש זה רוחב הכוורת, אבל הכוורת יש דפנות. מה הובי הדפנות של הכוורת? כל בעצם השני חומשים שנשארים זה בעצם הרוחב של הכוורת. אז כדי שיהיה לך חלל של 4 על 4, אני צריך רוחב כוורת 6. אם יש לי רוחב כוורת 6, אז בעצם בפנים יש לי יותר, סליחה, אז בעצם יהיה לי בפנים בדיוק 4 על 4. כי אם אני עלי רק 5 ו-3 חומשין, אז יהיה לי 4 על 4, אבל כולל דפנות. ואני מדבר על מה? על חלל אמיתי. חלל נקי, כן? חלל נקי. צילינדר. כמו כובע של טבח, לא? נכון. כמו כובע, אתה יודע מה זה כובע צילינדר? שהיו פעם צ'רצ'יל, ראית פעם? לא ככה, ככה, עומד, יפה, ישר, כמו שצריך. כמו הרב הרצוג. הרב הרצוג, ראית פעם תמונות של הרב הרצוג? זה כובע כזה שהוא עומד ככה ישר, יפה, ככה. צריכים להחזיר את המודה הזאת, זה היה ככה קלאסה. טוב, עכשיו זה רבנו חננאל. מה אתה רואה מרבנו חננאל? כשאנחנו מדברים על 4 על 4, מה זה 4 על 4? 4 על 4 של החלל, זה בלי הדפנות. מה הסברה שלו? אומר הפרי מגדים, סברה פשוטה. הרי זה רשות היחיד. הבן אדם הוא חייל בחלל, הוא לא חייל בדפנות. כלומר, אם יש לך דפנות אבות וחלל דק, גם אם הכל הוא 4 על 4, איפה אתה גר אתה? איפה אתה מכניס את הראש שלך? אתה צריך איפה אתה להיכנס. אז כשאתה מדבר על 4 על 4, זה 4 על 4 של מה? של חלל. לכן ודאי שארבע טפחים על ארבע טפחים ברום 10 זה לא כולל דפנות. זה דבריו של רבנו חננאל. כן. מה עם טבע או משהו כזה שהוא 4 על 4? עוד פעם? טבע. 4 על 4? כן, אין בעיה. אז עוד פעם, 4 על 4, אבל זה החלל, זה לא הדפנות. ארבע טפחים על ארבע טפחים זה מאוד צר, אבל איכשהו אפשר להיכנס משהו. אפשר להכניס, הרי הגמרא אומרת בפשטות, בגמרא בסוכה, שרוחב של אדם זה אמה. כן, זאת אומרת, וארבע טפחים זה פחות מאמה. כי אפילו אמה הקצרה היא 5 טפחים. אמה סטנדרטית זה 6 טפחים. כן, אז זה, אבל איכשהו אפשר לעשות משהו. כן? אני יכול לשים מזה, להניח שמה דברים, לעשות מזה ארון. כן, פחות מזה, זה לא שימושי. זה בעצם דעתו של רבנו חננאל. באים התוספות. במקום, בדף ח', מביאים את רבי חננאל ומקשים. אומרים, מה זאת אומרת? מה פתאום? הרי כתוב שהבור וחולייתו מצטרפים.
בדף עין חץ. ואם הבור וחולייתו מצטרפים, משמע שמה? שאני סופר גם את המחיצה. ולכן רבנו תוספות אומרים, לא, זה כולל מחיצות. בא הרשב"א ואומר, עכשיו, עד כאן, בסדר? מחלוקת, תוספות מציג את הדבר, את דבריהם כמחלוקת בינם לבי רבנו חננאל. מה? התז נשאר בצעיר חיון, הוא לא יישב את הקושות שלו, אני אביא לך את היישובים לקושות שלו. בסדר? עכשיו, הרשב"א, התז לא ראה את הרשב"א פשוט. הרשב"א, הוא בא ומיישב. הוא הביא את רבנו חננאל, והביא את דברי התוספות, ואומר, רבותיי, מוריי ורבותיי, מה הגמרא אמרה? אמרה הבור וחולייתו. ולמה הבור וחולייתו? כי הגמרא אמרה, כי על הבור וחולייתו אני יכול לשים דף. במילים אחרות, אני יכול לשים דף, ואז בעצם על מה אני משתמש? החוליה. אני משתמש למעלה מן החוליה. ולמעלה מן החוליה, אחרי ששמתי דף, אז יש לי שטח של 4 על 4 ברום 10. וזה דווקא במה? בבור וחולייתו, כי הבור הוא חזק, כי החוליה היא חזקה. אבל מי יכול להניח דף על כוורת? כוורת זה דבר שהוא עשוי בדרך כלל מקנים. זה דבר שהוא לא חזק. אז אתה לא יכול לשים דף על כוורת, לכן אתה לא יכול, כן, להחשיב את המחיצות של הכוורת. ככה אומר הרשב"א ביישוב שיטת רך. למדנו מזה כמה דברים. למדנו מזה קודם כל בפשט, שהרשב"א מבין שכל הדיון בין תוספות ורבנו חננאל הוא לא על החלל הפנימי. כי באמת בחלל הפנימי, הסברת רבנו חננאל היא סברה ברזל, סברה חזקה. רשות הרבים זה מקום הרשות היחיד זה מקום שהיחיד משתמש. אם אתה מצמצם את החלל, אז זה כבר לא רשות היחיד. אז אני יכול לדון על רשות היחיד מעל החלל, כאשר אני שם דף. מצוין. אבל השאלה עכשיו היא, האם אני יכול לשים דף או לא? בעצם מחלוקת רבנו חננאל ותוספות היא מאוד מצומצמת. האם כוורת זה מספיק חזק כדי להניח עליו דף או לא? למה זה שאני יכול להניח דף זה לא שאני סופר את המחיצות? כי כשאני מניח דף, הדף מחלה, בעצם מכסה גם את החלל וגם את המחיצות. ואז למעלה מן הדף יש לי 4 על 4 אמיתי. וזה נהיה רשות היחיד משהו? כן. כי מעל הדף בעצם יש לי דף בגובה 10. והדף הוא 4 על 4. ברור? יפה. זה דעתו של הרשב"א. לפי דעה זו בעצם, כמו שאמרנו, בפנים החלל אין מחלוקת. להשתמש למעלה מן החלל על ידי דף, אין מחלוקת. כל המחלוקת זה במה? במידה והמחיצות הן רפויות, האם אני אומר תשים דף או לא תשים דף. או אפילו אפשר לומר שאפילו זה לא מחלוקת, מחלוקת רק על הכוורת. ככה נקטו להלכה החזון איש המור וקציה. חזון איש מור וקציה. בסדר? פשט רשב"א. פשט רשב"א. יש שיטה שנייה בעניין הזה, שיטת האבן העוזר. אבן העוזר, אחרון, הוא אומר, התוספות לא הבינו את רבנו חננאל. אין שום מחלוקת בין תוספות רבנו חננאל. רבנו חננאל דיבר על החלל הפנימי. הוא אמר, אין דבר כזה שהחלל הפנימי יהיה פחות מ-4 על 4. תוספות על מה דיברו? אם אתה שם דף. אבל תוספות הבינו שרבנו חננאל הוא חולק על האפשרות לשים דף. אבל רבנו לא חולל על האפשרות לשים דף, כי רבנו חננאל מדבר על ה... הוא מסכים עם הגמרא של הבור וחולייתו. כל מה שאמר רבנו חננאל, שאני צריך 4 על 4 בחלל. שזה בכוורת. מה? שזה בכוורת. נכון. ובעצם תוספות יקשו לרבנו חננאל כי הם לא הבינו את רבנו חננאל. ולמעשה אין שום מחלוקת בין רבנו חננאל ותוספות. ככה נוקט האבן העוזר. שימו לב, זה לא כמו התוספות. כי התוספות לא הבינו ככה, זה גם לא כמו הרשב"א, אבל זה אבן העוזר, זה יפה, כן? זה ככה תירוץ מקורי. מה התוספות אמרו? התוספות כאילו אמרו שצריך שיהיה פשוט באמת 5.6 גם בכוורת? תוספות אמרו, הגמרא לא דק. עכשיו, למה התוספות אמרו, הגמרא לא דק? כי התוספות אמרו בעצם, אני יכול לשים דף. ואז למעלה יש לי 4 על 4. גם בכוורת כאילו? כן. עכשיו,
כן, אני מכסה את החלל, ואז בעצם יש לי את המחיצות ואת החלל לשימוש. טוב, עכשיו שימו לב, המשנה ברורה בסעיף י"ט, סעיף י"ט, המחבר כתב שמה זה רשות הרבים, רשות היחיד, יש לי חלל בין הדפנות של ארבע טפחים על ארבע טפחים. אומר המשנה ברורה, הנה אתה רואה? השולחן ערוך הוא פוסק כמו רבנו חננאל והרמב״ם, והוא לא פוסק כמו התוספות. עכשיו שימו לב, המשנה ברורה בעצמו כותב שכל המחלוקת זה לגבי למעלה, כי להשתמש בחלל זה מסכימים שאי אפשר בארבעה טפחים. החזון איש מקשה עליו, הוא אומר, אני לא מבין אותך, זה לא נכון. הפשט זה כמו הרשב"א, שלא נחלקו למעלה רבנו חננאל ותוספות, מה שנחלקו זה בכוורת, האם כוורת אפשר לשים עליה או לא. אבל גם התוספות וגם הרשב"א מודים שאם אני שם דף, כלומר אם שייך לשים דף כמו בבור וחולייתו, שלמעלה זה מותר, זאת אומרת שאני מחשיב את המחיצות, ובעצם מדברי השולחן ערוך אין הכריע בכלל במחלוקת הזאת, והעיקר לדינה כמו הרשב"א, דהיינו שאני צריך חלל פנימי של, אם אני רוצה להשתמש בחלל הפנימי אני צריך 4x4 של חלל, אם אני מדבר על השימוש מעל גבי המחיצות ומדובר במחיצות חזקות שאפשר לשים דף, כולם מסכימים שאני מחשיב גם כן את עובי המחיצות. כך נקט החזון איש, כך נקט המורוקציה, כן? כך נקט גם כן, ראיתי בגאות איש מצליח, וכך נקט גם כן ככה להלכה, ודולוקו, כמו שמשמע המשנה ברורה בדבר הזה. שימו לב, גם האבן העוזר מסכים לעיקרון הזה. כן? רק שהוא לא רוצה להגיד שיש מחלוקת אפילו בכוורת. כן. מה? דף, הכוונה קרש. דף זה כמו מדף. בעברית המשנה, דף הכוונה מדף. טוב, אז זה לגבי, אמרנו, המחיצות. טוב, עכשיו, כשאנחנו אומרים ארבע, זה ארבע באלכסון או ארבע אמיתי? נסביר. בגמרא בעירובין, הגמרא שמה דנה, עירובין דף נ"א, הגמרא דנה שמה לגבי הדין של 2,000 אמה של תחום שבת. איך מודדים 2,000 אמה של תחום שבת? הגמרא אומרת שלומדים דין 2,000 אמה מתחום שבת, מדין 2,000 אמה שבערי ערי הלווים. הרי כידוע מסביב לערי ישראל, גם ערי הלווים, נותנים מגרש. המגרש הוא של 2,000 אמה. אבל איך נותנים את המגרש של 2,000 אמה? הגמרא אומרת פאת ים 2,000 אמה, פאת צפון 2,000 אמה, פאת נגב 2,000 אמה, כלומר נותנים, עושים מרובע. אם אני אצייר את זה, היום זה יום ציורים, אבל ככה זה עירובין, אז בואו נצייר לכם את זה. יש לי איזושהי עיר, בסדר? איך אני מודד את 2,000 אמה? אני קודם כל מרבע את העיר. ואני מודד את 2,000 אמה מסביב לעיר. בסדר? עכשיו שימו לב. פה יש לי 2,000 אמה בתיאוריה. בסדר? אבל פה כמה יש לי? 2,000 אמה ו... כאילו כפול חי חומשה. 2,000 אמה. נכון? כפול 1.4. כי יש לך פה את האלכסון. ואם התורה אמרה אתה נותן פאה, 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 מה זאת אומרת פאה? כלומר אתה עושה את זה מרובע עם פאות. אתה לא מודד את 2,000 מסביב לעיר, אלא קודם כל אתה מרבע את זה, ואתה עושה מרובע של 2,000 אמה. ובעצם במרובע של 2,000 אמה, יש לך את האלכסונים, שהם הרבה יותר מ-2,000 אמה.
זה דברי הגמרא לעניין תחום שבת. לכן כשאנחנו מודדים את התחום, למדוד את התחום, זה מיומנות. כי מה שרוב בני אדם יעשו, הם ימתחו 2,000 אמה מהקו שהם נמצאים, והם אומרים יש תחום או אין תחום. אבל הממוחה הוא יגיד לך, לא, התחום עוד יותר, הרבה יותר רחוק. למה? כי קודם כל צריך לרבע את העיר, ואחרי שאתה מרבע את העיר אתה לוקח 2,000 אמה, ואנחנו הולכים באלכסון וכו'. טוב, עכשיו, הגמרא אומרת שמה. אנחנו לוקחים בכל כימות כמו שאנחנו לוקחים באלכסון או רק באלכסון? או, אז שנייה. שאלה מצוינת. עכשיו, יש מחלוקת האם הולכים לפי, בכל כיוון באלכסון, או הולכים לפי אלכסונו של עולם. דהיינו, אני יכול להגיד שהמרובע הוא צריך להיות מכוון צפון, דרום, מזרח, מערב. ובעצם בפינה המזרחית צפונית, אז שם יש לי את האלכסון. אני יכול להגיד לא, אני, אחרי שיצרתי את הריבוע הזה, אני מסובב אותו לכל הכיוונים. ובעצם 2,000 אמה זה 2,000 אמה באלכסון לכל כיוון. בסדר? עכשיו, הגמרא אומרת הגמרא דנה בעמוד שמה. עמוד 4 על 4 ברום 10. האם גם נותנים לו את האלכסונו? והגמרא אומרת, בכל דיני שבת נותנים אלכסון. טוב, עכשיו, מה הסיפור, מה פשט הגמרא ומה הדין בדבר הזה? רבנו תם, על עירובין דף נון א', בתוספות בעירובין דף נון א', רבנו תם אומר שמה, דע לך, נותנים אלכסון גם לדין רשות היחיד. ובעצם כשאנחנו מדברים על 4 על 4, אנחנו באמת לא מדברים על 4 על 4. אנחנו מדברים על 5 ו-3 חומשין, על 5 ו-3 חומשין. כי כל מידות שבת זה באלכסונים. דהיינו, אני נותן לך את המידה של המרובע, ואתה צריך לדעת שהמידה האמיתית היא האלכסון של אותו מרובע. ואם כן, אם אנחנו מדברים על 4 על 4, בעצם אנחנו מדברים, האלכסון של 4 על 4 זה 5 ו-3 חומשין, ואם כן אנחנו מדברים בעצם על 5 ו-3 חומשין כפול 5 ו-3 חומשין. כך כותב רבנו תם. באותו תוספות, תוספות חולק על רבנו תם. והוא אומר, מה פתאום? כתוב כברת. בכברת, מה כתוב? כמה כתוב? 6 טפחים. ב-6 טפחים אתה לא מכניס 5 ו-3 חומשין ל-5 ו-3 חומשין. תעשו חשבון. זה לא יכול להיות. אם כן, מה כברת מוכרח דולו כמו רבנו תם. חוץ מזה, בסברה, יש סברה גדולה לחלק בין הדברים. ומה הסברה הגדולה לחלק בין הדברים? פשוט. כל הדינים האלה של 2,000 אמה שכתוב בגמרא, או אפילו של 400 ברשות הרבים שנראה בסימן שמ"ט, שנחלקו האם זה עם האלכסון או לא האלכסון, אבל שמה השיעור הוא 400, או השיעור הוא 2,000 אמה. ועכשיו אני שואל, רגע, זה 2,000 אמה מכל כיוון, או שאני מייצר מרובע של 2,000 אמה ואני מסובב אותו לכל הכיוונים? ובעצם מדובר בעצם ב-2,800. אבל שמה, כי יש פה מידה אחת. אבל פה, מה המידה של חז"ל? 4 כפול 4. אז 4 כפול 4 זה בעברית. 4 כפול 4. זה לא 5.3, 5.6 כפול 5.6. אלא זה מידת שטח. מידת שטח זה לא יכול להיות מידת אלכסון. לכן ודאי ששם הוא חז"ל 4 על 4, זה 4 על 4 וזהו. ב-4 על 4 יש לך אלכסון, הנה חינמי. אבל אלכסון אחד, לא שאתה לוקח את זה לכל הכיוונים. זה שיטת רבנו שמואל ושיטת כל הראשונים. הגאות השירי פסק כמו רבנו תם, כל שאר הראשונים פסקו כמו רבנו שמואל. הרמ"א הביא פה את דברי הגאות השירי כמו רבנו תם, והאחרונים השמיטו את הדין הזה, דהיינו חלקו עליו. כי הם אמרו, הדין הזה הוא דעת יחיד, אין לסמוך על שיטה זו. עד כאן סעיף א', סעיף ב', סליחה, סעיף ג', קטנים המקיפים רשות היחיד, על גביהם רשות היחיד אפילו שאינם רחבים 4. יש לנו איזשהו מקום, אנחנו יצרנו רשות היחיד על ידי שהקפנו במחיצות, גם אם המחיצות דקות, זה עדיין נחשב לרשות הרבים. זה שאלה בגמרא בשבת דף צדיק ט עמוד ב'.
וזו מסקנת הסוגיה. פשוט. סעיף ד' חורים שבכותלי רשות היחיד. אנחנו עוברים עכשיו לחורים שבכתלים. אז כדי להבין את הסוגיה, נתחיל בגמרא. יש לנו גמרא בשבת דף זין עמוד ב'. הגמרא מדברת שמה על בית שבעצם הוא נמוך, אין בו 10 טפחים, ובעצם חקקו בתרתית הקרקע איזשהו מקום של 4x4, וזה בעצם יצר לי מקום שהוא בגובה 10 ו-4x4. עומדת הגמרא שהכל רשות היחיד כולל הצדדים שבהם אין רום 10, כי הצדדים הם חורי רשות היחיד. עד כאן פשוט. הראשונים במקום כותבים כדבר פשוט שהחור של רשות היחיד הוא יכול להיות מפולש עד לרשות הרבים. כלומר, חור רשות היחיד, הכוונה חור שמשמש את רשות היחיד. גם אם החור מגיע עד לקיר החיצוני. אלא שנחלקו בתנאים שבהם אנחנו אומרים שחור הפונה לרשות היחיד הוא נחשב לרשות היחיד. התוספות כתבו שכדי שחור הפונה לרשות היחיד יהיה חשב לרשות היחיד, צריך שני תנאים. תנאי אחד, צריך שבחור יהיה 4x4. החור עצמו צריך להיות 4x4. ודבר שני, החור צריך להיות בגובה מעל 10 טפחים. למה? כי אם החור למטה מ10 טפחים, אז למטה מ10 טפחים, מצד השני של הקיר מה זה? רשות הרבים. ונמצא שבני רשות הרבים יכולים להשתמש במקום הזה. אם בני רשות הרבים יכולים להשתמש במקום הזה, זה לא כבר נחשב לרשות היחיד. לכן לתוספות, כדי שחור המפולש לרשות הרבים יחשב לרשות היחיד, אני צריך שני תנאים, 4x4 ורום וגובה 10. הרשב"א חולק על שני התנאים. הרשב"א לא מצליח 4x4, והוא אומר שגם אפשר גם פחות מ-10. פחות מ-3 לכולי עלמא זה רשות הרבים. כי פחות מ-3 זה בעצם צמוד לקרקע של רשות הרבים מבחוץ. אבל בין 3 ל-10 זה רשות היחיד גם כן. אבל הוא רק חושב שהמחבר סתם. על מה אתה שואל? על מה שאמרתי פחות מ-3? זה בסעיף י' ג'. עכשיו, זה מחלוקת תוספות ורשב"א, כן? מגן אברהם רצה לומר שדברי התוספות הם רק לפי הווה אמינא, אבל לפי המסקנה התוספות מודים לרשב"א, כן? הגר"א והאחרונים אחרים אמרו זה לא הפשט בתוספות, תוספות הם אמרו את זה כשיטה ברורה, והלכה כדברי הרשב"א. בכל אופן, סתימת השולחן ערוך כהרשב"א, כי השולחן ערוך מאמר, חורש רשות היחיד, זה נחשב כרשות היחיד. לא הביא שום תנאי נוסף על הדבר הזה. בסעיף י' ג' כתוב שאם זה למטה משלושה טווחים, זה רשות הרבים. אבל בכללי הגמרא לא מזכירה דין של חור מפולש. כמו שאמרתי, אם יש לך חתך באמצע, הכתלים... זה מוכח מההמשך של הסוגיה, שזה מדובר גם על חור מפולש. זה מוכח מהמשך הסוגיה, בסדר? אני לא נכנסתי עכשיו לכל המשך הסוגיה, אבל יש המשך לסוגיה. זה מוכח מהמשך הסוגיה, כן. לא הבנתי למה חקק, אם כאילו... למה חקק? למה חקק בפנים? הכוונה כאילו שיש כותל עומד אוויר, נכון? ויש בו חור. לא חקק משהו בתוך האדם. לא, אני הזכרתי את הסוגיה, ואחר כך עברתי לנושא של חור, לא במנותק מהסוגיה. לא הבנתי. אבל כשתוספות מתכוונים 4x4, רוצים שכל החור יהיה 4x4? הם רוצים שיש שטח של 4x4 בחור, כן. בחלק מהחור או בכל החור? יש שטח של 4x4. אני לא צריך רום 10 בתוך החור, אבל אני צריך 4x4, שטח. כן, אבל אני אומר, החור הוא מגיע מרשות היחיד לרשות הרבים. בהתחלה שלא צריך שיהיה... אני צריך שיהיה במקום אחד שטח של 4x4. בסדר? אנחנו לא הסברנו את הסברה שלו, נכון? עוד מעט נסביר. בסדר? הרמ"א פה מביא דברים שמפורשים במרן בהמשך, אבל רק נזכיר אותם כדי להבין טוב את השולחן ערוך. אומר הרמ"א, אם החור הוא נמצא לצידו של רשות הרבים, והוא לא מפולש לרשות
יחיד, אני דן בחור לפי המידות שלו. דהיינו, אם הוא בגובה 10 ו-4 על 4, דינו כרשות הרבים. אם הוא למטה מ-10, דינו ככרמלית, פחות מ-4, דינו כמקום פטור. עד כאן סעיף ד'. סעיף ה'. אבי רשות היחיד הוא רשות היחיד עד לרקיע. גמרא בשבת דף ז', הגמרא אומרת נעץ קנה, כן? נעץ קנה ברשות היחיד, וזרק מרשות הרבים על אותו הקנה, מה הדין? חייב. מה הסיבה שחייב? מה הסיבה שחייב? כי הקנה זו רשות היחיד. שימו לב, יש לנו פה קושי. מי שלמד מסכת שבת יודע, אחת הסוגיות הראשונות במסכת שבת, שעקירה צריכה להיות ממקום חשוב של 4 על 4. ופה לכאורה, אם הקנה הוא פחות מ-4 על 4, ואני זורק מרשות היחיד, הרבים, וזה נח על גובהו של הקנה שאין בו 4 על 4, אז זה נח, אבל לא על מקום של 4 על 4. אז זה לא הנחה על מקום של 4 על 4, אז איך זה חייב? שאלה עצומה. שאלה עצומה. אבל אם זה ברשות היחיד, אז הרשות היחיד לא עד ברקים. לא, זה 4 על 4. אם אין לו 4 על 4, זה חלק מרשות היחיד. ואז מה? ואז אם זרקתי, אז אני חייב. אבל זה לא נח על מקום של 4 על 4. אתה מרגיש משהו אבל אתה לא מגדיר אותו נכון. נגדיר לך שמגדירים הראשונים. התוספות אומר המקום נחשב כמלא, כלומר הרשות היחיד זה כאילו הבית הוא מלא, ובעצם זה נחשב כהנחה מקום 4 על 4, כי אני מסתכל כאילו הקרקע עולה עד לגובה של ה... של הקנה. שימו לב, תוספות בעצם כן מצריכים 4 על 4, רק שהם אומרים שיש פה 4 על 4. זאת הסיבה שתוספות בחורים, מה הם מצריכים? 4 על 4. למה הם מצריכים תוספות 4 על 4 בחורים? תוספות לשיטתם. אני צריך הנחה מקום על 4 על 4. אני לא מוותר על התנאי הזה. רק שבקנה אני מסתכל כאילו אסמיכתא, כאילו כל הקרקע נמצאת פה. הרשב"א לשיטתו לא מפרש כמו תוספות. הרשב"א התוספות נמצא בשבת דף ח', לא בשבת דף ז', על הסוגיה, הוא נמצא דף אחר כך. הרשב"א גם דף אחר כך, בשבת דף ח', דיבור המתחיל הבעיה, הוא כותב שמפה לומדים חידוש, שעקירה צריכה 4 על 4, אבל הנחה לא צריכה 4 על 4. כלומר, מה הוא לומד מפה רשב"א? הפוך. הוא אומר מפה, אתה רואה שלא צריך הנחה 4 על 4. נכון שהגמר אומר צריך עקירה מ-4 על 4, אבל לא צריך הנחה. ממילא אם לא צריך הנחה מקום 4 על 4, אז בקנה לא צריך 4 על 4, וגם בחור לא צריך כלום. אז אתם מבינים עכשיו שבעצם המחלוקת בין תוספות ורשב"א לגבי החורים, היא תלויה במחלוקת שלהם לגבי האוויר. אז מה, לפי הרשב"א, אז האוויר הוא עולה עד למעלה. אבל גם התוספות מודל הזה, כולם מסכימים שהאוויר עולה עד למעלה. השאלה היא, כן, איך אני מתייחס לדבר הזה? האם בעצם אני אומר האוויר הוא מלא? אז שאני אומר לא. כל השטח הזה הוא עולה עד למעלה, זה אוויר רשות היחיד, וזה בניגוד לרשות הרבים, שלמעלה מעשר הטפחים, זה לא נחשב רשות הרבים, זה הכל. אדם לפי הרשב"א לא חייב, אם זה גם רשות היחיד למעלה. אני מחייב למעלה. אבל אני מחייב, אבל בלי להצטרך להגיד את החידוש שכאילו הקרקע עולה. אני אומר לו, הקרקע לא עלתה שום דבר. אני לא צריך הנחה לגבי 4 על 4. אבל התוספות אמרו, במחלוקת עם רבנו חננאל, שהוא אומר שאם יש לי בור בחוליה, אז החוליה מצטרפת להשלים את 4 טפחים. כן. למה התוספות לא יגידו לי שגם הקיר שלנו מ-4 טפחים? זה כאילו הדפנות של החור. זה סוגיה בגמרא, האם חוקקים להשלים או לא. זה קשור באמת לסוגיית הגמרא שם. מה שאתה שואל, זה בדיוק מחלוקת רבי מאיר וחכמים בסוגיה. האם חוקקים להשלים. אבל זה לא קשור, כי זה בדיוק הנקודה. תוספות, בסופו של דבר אני צריך הנחה לגבי מקום 4 על 4. אז שם, יש לי הנחה, גם פה הנחה למקום 4 על 4. בסדר? אבל האם אני יכול לצייר דמיונית את 4 על 4? זה מחלוקת בגמרא, רבי מאיר וחכמים, חוקקים להשלים או לא. עד כאן סעיף ה'. סעיף ו' אחרון בענייני רשות היחיד.
אפילו כלי יכול לחשב לרשות היחיד. מאיפה למדנו את הדין הזה שכלי יכול לחשב רשות הרבים, רשות היחיד? הדין של כברת. עיין שם, מה שדיברנו על הכברת, עם התפנות, בלי התפנות והכל, זהו את הסוגיה. אבל שם רואים במפורש שכלי יכול לחשב כרשות היחיד. האם כלי יכול לחשב ככרמלית או כמקום פטור? יש לנו גמרא בשבת דף ח עמוד ב'. הגמרא אומרת ככה: הייתה קופתו מונחת ברשות הרבים, גבורה 10 ורחבה 4, אסור לטלטל לו מתוכה לרשות הרבים ולרשות הרבים מתוכה, למה? כי דינה כרשות היחיד. פחות מזה, מטלטל מתוכה לרשות הרבים. שואל רש"י במקום, רגע, אבל פחות מזה זה כרמלית. כלומר, אם זה 4/4, ברום פחות מ-10 זה כרמלית. אז איך מותר לתת מזה לרשות הרבים? אומר רש"י, כאן רואים שאין דין כרמלית בכלים. מה הסברה בזה? נראה שהסברה בזה היא כזאת. בסופו של דבר, כרמלית זה גזירה דרבנן. את הגזירה דרבנן גזרו על רשות שהוא דומה לרשות הרבים או לרשות היחיד, כמו כרמלית. אבל כלי בלאו הכי לא כל כך דומה לרשות. אז על כלים לא גזרו דין כרמלית. בסדר? זה הסברה, לכאורה הסברה הפשוטה. עכשיו, רש"י אמר בעצם שאין דין כרמלית בכלים. טוב? אז מה דין הכלי? מה דין הכלי? המגן אברהם אמר, הכלי דינו כהרשות שהוא נמצא בו. בפשטות הכוונה היא שאם הכלי נמצא ברשות הרבים, אז דינו יהיה כרשות הרבים. אם הכלי יימצא ברשות בכרמלית, דינו יהיה ככרמלית. האבן העוזר חולק עליו ואומר לא, הכלי הוא נחשב למקום פטור, כמו שמפורש בהגהות השירי, שהכלי נחשב כמקום פטור, ולכן מותר להוציא ממנו לרשות הרבים. אבל כרמלית זה לא יהיה. השאר הציון, הוא כותב שבעצם המחלוקת בין המגן אברהם לבין העוזר זה מחלוקת ראשונים. ובאמת, הרשב"א ועוד הרבה ראשונים כתבו כמו רש"י, שהכלי הוא לא כרמלית והוא בטל לרשות שהוא נמצא בתוכו. בסדר? זה נקודה ראשונה. יש לנו עוד סוגיה. סוגיה בשבת דף י"א עמוד ב'. הגמרא אומרת שמה, היא דנה שמה לגבי דין כרמלית, והיא מדברת על גת, ואומרת שגת יכולה להיות כרמלית. עכשיו, גת זה כלי. שואל תוספות, רגע, אבל אמרנו שבכלים אין דין כרמלית. אומר תוספות, מדובר על גת שחיברו אותה לקרקע. אז למרות שזה היה כלי, מהרגע שחיברו את זה לקרקע, אז יש לזה דין של רשות, ויש לזה דין של כרמלית. כל מה שאמרנו שאין כרמלית בכלים, זה שכשהכלי הוא מטלטל, אבל כשהכלי מחובר, הוא לא כרמלית. אז הדין של התוספות, בעצם הוא למד את זה מהגמרא, לא יהיה על זה חולק. כן. אם כנופל אנחנו רואים שכל כלי שאתה זורק אותו, כל כלי שמונח ברשות הרבים, שהוא לא רשות היחיד, כביכול מתבטא לרשות שהוא נמצא בו, נכון? כן. אז כביכול, למה שיזרוק לי מרשות היחיד לרשות הרבים? אם הוא מתבטא אליו. לא, אם הוא מונח שם, אז הוא מתבטא אליו. אבל כשאתה הוצאת אותו מרשות היחיד לרשות הרבים. הוא מתבטא לעניין הרשויות. כלומר, התוך של הכלי ייחשב כרשות הרבים, זה הכוונה. אז בעזרת השם אנחנו נעצור כאן, סיימנו דיני רשות היחיד, בעזרת השם, פעם הבאה נראה דיני רשות הרבים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.